שלום אודליה, אני אסביר עכשיו ממש בקצרה איך תוכלי לראות את האתר שלך. אז זה מה שאת רואה עכשיו כשאת נכנסת אליו. מה שאת צריכה לעשות זה פה למעלה בשורת כתובות להוסיף פשוט לוחסן ולכתוב WP-AD-MIN WordPress Admin, ללחוץ Enter, והגענו לאזור שבו מקלידים שם משתמש וסיסמה שאותה אנחנו נשלח לך באימייל. בוא נעשה את זה. אחרי שהתחברנו, אז אפשר פה למעלה עכשיו לצאת מהפאנל ניהול, בעצם רואה את הפאנל ניהול, שעליו נסביר בהמשך, אבל לצורך הסרטון הזה אין צורך להסביר. פשוט אני מוחק, ועכשיו אני אוכל לעשות, להסתכל על, על האתר, מאותה נקודה שאת יכולה לראות. עכשיו שימי לב, שיתווסף לך פה פס כזה חום למעלה, תתעלמי ממנו, זה פס שרק מנהלים רואים. כמובן שגולשים באתר לא יראו אותו. זה הכל, פשוט מאוד.